Hello, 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 hello. עדן, תראי לאבא איך את עושה את זה איך את עושה את זה בישיבה. תראי לו איך את נוסעת בישיבה, עדן. בישיבה. בישיבה, עדן, רגע, בישיבה, תגידי לאבא בישיבה. עדן, בישיבה. כופף את התחת, כופף את התחת השמן שלך. אוקיי, יאללה אבא. אוקיי, יש לך ביטוח? יאללה אבא. חכו, אני אצלם את זה שנוכל לקבל את ה-disability insurance. Hey Michael, I need you to come over here and hold me. I can't do this.